והיום בתוכנית שלנו לחמניות מעולות גבינות וזיתים וזה בטיבול וזה כל כך טעים וכיפי ומיוחד, אז בואו נכין בצק, בצק שמרים, אפשר אפילו בצק של חלות או כל בצק שאתם אוהבים או את המתכון המוצלח והטעים שלי, ואנחנו שמים אותו במיקסר, את כל המרכיבים ביחד, לשים 10 דקות שיש בצק מטפיחים, בקיץ זה צ'יק צ'ק, וכשהבצק מוכן נחלק אותו ל-20 חתיכות. מדי פשוט הופך אני עושה מילית גבינה. עם גביע גבינה, גביע קוטג', אני מוסיף עם הגבינה מלוכה, קצת גבינה צהובה, זיתים, או בזיליקום, או פטרוזיליה, או שמיר, ביצה אחת, ואני מוסיפה חצי כוס של קמח, וקצת מלח ופלפל שחור, זה הכל, מערבבת את זה היטב, וזה מוכן, מרגע שזה מוכן, אני מתחילה לפתוח כל כדור, אמרתי לכם 20 כדורים, ומגלגלת את זה ככה יפה. נותנת את זה עוד טיפה לתפוח, ואז ביצה תרופה עם סומסום מעל, ואני מכניסה לתנור 180 מעלות 40 דקות, ויש לי כאן את הלחמניות, עם הגבינות, הכי טעים שיש. אני אומרת לכם, אתם חייבים לנסות את זה. המתכון הכתוב נמצא אצלי באתר.